זהו, אז כך הגענו ליוזמת סאדאת. ברגע שסאדאת, אני בתור חבר כנסת לשעבר, צריכים להזכיר בהקשר זה קודם שבגין הגיע לשלטון. ב-77, והוזמן סאדאת. היוזמה של סאדאת, כדאי תמיד להזכיר את זה, כמו כל יוזמות השלום, כולל אוסלו, נעשתה אחרי גבם של אמריקאים. האמריקאים לא היה להם שום מושג שזה קורה. סאדאת נסע לקרייסקי. קרייסקי ידידי היה גם ידיד גדול של סאדאת. והוא כנראה גמלה בליבו של סאדאת היוזמה הזאת. המהפכנית, לא דוגמה בכלל. היום כבר אנחנו לא מבינים איזה אקט מהפכני מצדו של סאדאת זה היה. וקרייסקי אמר, אני חושב, הוא שאל קרייסקי האם אפשר לסמוך על בגין, האם הוא איש אמת. וקרייסקי אמר, אני חושב שכן, אבל כדאי לך לשאול את צ'אושסקו, שהוא יודע יותר. אז הוא טס לבוקרשט, דיבר עם צ'אושסקו, צ'אושסקו אמר לו, אתה יכול לסמוך על בגין, הוא עושה רושם שאיש אמת. ואז כשהוא טס מעל ההר ערערת בטורקיה, על פי הסיפור שלו עצמו, של סאדאת, גמלה בליבו, והוא חושב שהוא עבר גם בדמשק וגישש שמה, ראה שהם לא ילכו איתו, אז הוא החליט ליזום. אני חושב השגריר האמריקאי בקהיר שמע על זה יום לפני הנאום בפרלמנט המצרי, הודיע לו. זה מאוד חשוב, זו עובדה, האמריקאים אחר כך נכסו לעצמם את היוזמה הזאת, כמו שהם נכסו לעצמם את אוסלו. אבל גם זה וגם אוסלו נעשו אחרי גבם של אמריקאים, אחרת זה בכלל לא יוצא לפועל. זהו, אז הוא בא, אדון סאדאת, הייתה קבלת פנים שגם הייתי, ובגין הציג אותי בפניו. ואני, כעורך העולם הזה, ובכלל, היה לי רק מחשבה אחת בראש, להגיע למצרים מהר.